שלום לכם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום בסרטון זה אני רוצה להציג ב5 דקות דוגמאות בסיסיות למגוון דשבורדים שיש לנו למנהלים עם עולמות תוכן שונים. אנחנו חברת DDBit, חברה לפיתוח מערכות BI וניתוח נתונים. אנחנו מפתחים BI מעל 15 שנה בפלטפורמות ClickView, ClickSense, ClickCloud. יש לנו ניסיון של מעל 25 שנה בדאטאבייסים, בעבודה עם נתונים, בעיבוד של הנתונים. אנחנו בין היתר מומחים לפריוריטי ולסאפ. יש לנו ניסיון רב במגוון רחב של פלטפורמות ERP ומאגרי נתונים אחרים. אני רוצה היום להציג את מסכי המנהלים הבסיסיים שלנו, אז קדימה בואו נצלול לקליק. אז לפני שנתחיל, אני רוצה לציין שהנתונים פה נתוני דמה שאנחנו הבאנו ויצרנו אותם, הם לא אמיתיים. העולם התוכן שאני אציג היום במודל קליק הזה הוא של הקמעונאות, כאילו שיש לי מחירות של חנויות שלי שאני מוכר בכל מיני סניפים. המסך הזה בעצם תמצית מנהלים, מציג פה מבט ויזואלי מהיר למנהל ונותן לו להבין תובנות ממש בסיסיות על מצב המחירות שלו. לחתכים של תקופות שונות אם אני רוצה. יש לי פה שדה של בחירת תקופה, אני יכול לבחור איזושהי תקופה שמעניינת אותי, ואני יכול לבחור את זה גם בצורה אחרת לפי שנים, רבעונים, חודשים וכן הלאה. לצורך הדוגמה אנחנו נשאר פה על שנת 24, אני יכול לראות את הבחירות שלי במסך הירוק, ואני רואה פה בעצם כל מיני KPI'ים, הריבועים האלה הם KPI'ים שמראים את הטוטל של המחירות של העסק. יש לנו פה כמויות, יש לנו פה מחירות בכסף, ממוצעים, רווחים גולמיים, היחס המרה בחנות ואחוזים למיניהם. כרגע אני במימד שנקרא מהות מוצר, אני יכול לנתח פה את הדשבורד בהתאם למה שאני רוצה לראות. אם אני רוצה לראות לפי דגם, אז אני אראה פה בעצם את הניתוח לפי דגמים. אני יכול לראות פה את הפדיון לשנת 24, אני יכול לראות שסניקרס המותג הכי מוכר שלי. אם אני פה הולך לצד שמאל, פדיון כולל מע"מ לפי חנויות, אני יכול לראות שביגלייט בשנת 24 היא החנות הכי מכניסה שלי בכסף. אני יכול גם לעשות בחירת תקופה, לבחור את אתמול, וכל הנתונים שלי השתנו למצב שהיה אתמול. באקה מרכז מכר הכי טוב אתמול, וכפכף היה הכי נמכר אתמול, כנראה זה נתון של עונת הקיץ. אני אצלול פה זריז למטה, אני יכול לראות התפלגות המחירות שלי בהתאם לפאי, אני יכול לראות את זה לפי סוג הלקוח, שזה בעצם החנויות שלי. אני יכול לראות טווחי תאריכים, בגלל שאני כרגע אתמול מראה לי רק את ה8/6. אם אני לצורך העניין נבחר את החודש הנוכחי, אז הוא יראה לי את הציר הזמן שלי בהתאם למחירות. אני יכול לשנות פה איזה מדד שאני רוצה לראות, כמות עסקאות, אז אני נראה את מצב כמות העסקאות שלי בהתאם לימים. ופה לבסוף יש איזה טבלה שמציגה לי נתונים בסיסיים בתוך טבלה. יש הרבה אנשים שיותר מסתדרים עם טבלאות ורוצים לראות את זה בצורה הזאת, ואני יכול למיין אותה איך שאני רוצה. כרגע היא ממיינת לפי סך מחירות, אני יכול לראות לפי החץ, ואני רואה פה לפי דגמים. אבל אם אני רוצה לראות את זה שוב פעם לפי לקוח, אני אבחר את הלקוח ואני אראה את הטבלה הזאת לפי הלקוח. אני אעבור למסך הבא. איך אני עובר מסך? בלחיצה פה בקליק. אז דשבורד 2, קודם כל אני על שנת 24 הורדתי את הבחירות הקודמות שלי, וזה בעצם איזשהו מסך שהוא נותן קצת זווית אחרת של יותר השוות גם לשנת 23. בחרתי פה דגל שנקרא YTD, אני מאמין שהרבה מכירים אותו, שבעצם דואג לזה שכשאני משווה את שנת 23, היא גם סוכמת לי עד אותה תקופה שאני מסתכל על שנת 24. אם עכשיו ב-24 ראינו שאני ביוני, אז גם ב-23 היא עד יוני, עד אותו תאריך, עד אותו יום, כדי שיהיה השוואה הגיונית. אני יכול לראות פה כמה מדדי KPI'ים של גם שקשורים בעסקאות שלי, ברווח, בכסף, בכמויות, ואת ההשוואה של אותה תקופה ב-23, אם אני בירידה או בעלייה. אדום מסומן בירידה, ירוק בעלייה. ואז יש לי פה איזושהי מטריצה שכל מיני תכנים, גם שוב פעם של מחירות בצירי זמן, או לפי כל מיני קטגוריות ומדדים שונים. אני יכול כל הזמן לשנות את המדדים שאותם אני רוצה לנתח, ואני יכול לראות פה את עולם המלאי בכלל. יש פה איזה מטריצה קטנה שמתייחסת לעולמות המלאי, על כמויות המלאי שקיימות לי, שהיא בכלל לא מתייחסת אפילו לכמות הזמן, כי זה המלאי הנוכחי שיש לי. ואני יכול גם לראות פה כל מיני חתכים של שעות עובדים, ונתח איפה עובדים הכי הרבה שעות,
בשנת 24 אני רואה שבבאר שבע יש הכי הרבה שעות עבודה, ואני יכול הכל בקליק לשנות לאיזה עולם ותוכן שאני רוצה, ולנתח את זה איך שאני רוצה, וממש הכל משתנה, ראיתם, בלחיצה. דשבורד נוסף, זה דשבורד 3, דשבורד מכירות ראשי, גם טיפה דומה למה שראינו, הוא גם מטריציוני, הוא מחלק את עצמו ל4 גרפים שונים שאני יכול לבוא ולנתח אותם, השוואה של שנים לפי חנות, ממוצע מכירות יומי של שנים בציר הזמן, כל מיני השוואות שונות שאני יכול לבוא ולנתח ולראות בוויזואליזציה, ובמבט מהיר באמת מה המצב בארגון, וגם פה יש לי גם KPI'ים של רבעונים, של השוואות בין 24 לשנת 23, והכל מתואם בציר הזמן. ואני אעבור למסך הבא. אז אני במסך מספר 4, פירוט מכירות. מסך טיפה שונה ופחות ויזואלי, אלא יותר טבלאי למי שאוהב יותר טבלאות ולראות את הנתונים ברמת הטבלה והמספרים. אני רואה פה בעצם פירוט לפי מחסן, שמחסן בעולם פה של המודל שלנו זה גם חנות. אני יכול לראות פה מכירות ומדדים שקשורים בעולמות המכירות ובעולמות החנות עצמה, איך היא מתפקדת, כמות האנשים שנכנסים לחנויות וכמות המכירות ויחסי המרה, והכל מושווה לי ומראה לי באינדיקציות איך אני עומד ביחס לשנת 23 של אותה תקופה שאני בוחר. יש פה מלא מדדים שמבליטים לי את המצב שלי ביחס לשנה שעברה, נותנים לי ממש אינדיקציה על מצב הארגון שלי במלא חתכים. את הטבלה הנחמדה הזאת, היופי בה שאני פשוט יכול בקליק אחד לבוא ולהוריד אותה לתוך אקסל כשאני עושה דאונלוד. זה אחלה מסך, מסך מאוד פופולרי אצלנו, שהרבה לקוחות אוהבים להשתמש בו. והמסך האחרון שאני אציג היום זה מסך שנקרא טופ 10. המטרה שלו להראות בכל מיני גרפים שונים את הטופ 10 של כל קטגוריה. למשל, מה 10 חנויות הכי מוכרות שלי ב-24, מה הפייני פריט הכי מוכרים שלי ב-24, מה התקופה הכי טובה שלי, מה הפריטים, מה הלקוחות, מה המרחבים הכי טובים שלי בשנת 24, או בהתאם לכל טווח שאני אבחר, כמו שאמרתי כל הזמן. אני יכול הכל בקליק לשנות. ואני יכול גם להחליט שאני לא רואה את הטופ 10, שעכשיו אני על טופ 15. 15 הכי טובים של כל קטגוריה. אני אשנה את זה ואני אראה את הטופ 10, אני אשנה את זה ואני אראה את הטופ 5. והכל כל הזמן זז ומשתנה ומאוד דינמי. זה מסך מאוד יפה, מאוד נחמד, נותן לי גם איזה תמצית למנהלים, להבין מה קורה בטופ 10 קטגוריות שאני בוחר. אפשר לעשות אותו עוד יותר דינמי ולעשות את הגרף עצמו מתחלף בהתאם לקטגוריות שונות, מדדים שונים, מימדים שונים. אחלה של מסך. אז אם אהבתם את התוכן שלנו ואת מה שראיתם, אתם מוזמנים לבוא וגם להציץ באתר שלנו, dtbit.co.il. יש לנו פה תכנים, יש לנו פה מאמרים מקצועיים, יש לנו פה את המוצרים שלנו. מוזמנים לבוא ל-dtbit.co.il. תודה שצפיתם.